וברק. נושא מאוד פופולרי שעולה בערבי השירה האלה, זה המגזר הציוני דתי. כן. כמו שפרופסור חיים באר מאוד חשוב לו הסוגיה הזאת. דאגנו. בוא תשמע מה אומרת פרופסור ליאורה קצנשטיין, שהיא נשיאת מכללת ISB ליזמות. כן, היא לא כזאת חשובה, אבל בואו נראה. אבל כן, יש לה מה להגיד על הציונות הדתית, מסתבר. בסדר, בואו נראה. אני רוצה לטעון שלציונות המשיחית, שהיא איזושהי בת של הציונות הדתית, ונכנסתי לזה, אבל אני לא אפרט כאן, יש פוטנציאל להוות סכנה לקיומה של מדינת ישראל דמוקרטית וליברלית, ועל כך לפחות למדינה שחלקנו שיושבים כאן היו רוצים לחיות בה. אני חוששת שהזרם הזה יוכל, ופרטתי דברים שאני כרגע לא אכנס אליהם, יוכל במובן של, במובן רע, להיות סכנה למדינה היהודית הדמוקרטית. רק להזכיר דבר קטן, הדיונים היצריים שכולנו השתתפנו בהם בשישי לאוקטובר לגבי תפילות בהפרדה במרחב הציבורי, ובמה אנחנו עוסקים היום. כי זה יותר חשוב להתעסק במרחב הציבורי. אראל, אראל. אליהו, כן. אליהו, אליהו, ואני אשאל אתכם שאני אגיד את זה בזהירות. למה רוב האנשים האלה, בזהירות, בזהירות, אשכנזים? מישהו אמר לי שזה גם, מישהו, יש לי חבר, כותב לי, שזה, בסוף בסוף זה ויכוח בין מי שמאמין, בדרך כלל לבין מי שלא מאמין. כן, צריך לשאול אותה, מה היא מתכוונת מדינה יהודית? כן, מה יהודית? שאומרת מדינה יהודית ודמוקרטית. מה זה מדינה יהודית שאוכלים חזיר לבן אדם שמניח תפילין בפנים? עושים לו גרפס עם ריח של קבן ושל חזיר? מה? אני מקווה מאוד שהיא צודקת. שבאמת יש מישהו או חברה או אוכלוסייה שיכולה בעזרת השם לעקור את המונח המתואב שקוראים לו דמוקרטיה ליברלית. כי יודעים כמה אני מתנגד. אני בעד דמוקרטיה שמרנית, אני חושב דמוקרטיה ליברלית היא סכנה לקיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, מדינת הלאום של העם היהודי, ואני רוצה שתי דקות הראל להסביר. ליברליזם המערבית, הנוכרית, החילונית, דגם האישה הזאת, דוגלת בהפרדת דת מהמדינה. זה שיא הליברליזם המערבי. הפרדת דת ממדינה במדינת ישראל, זאת אומרת, מדינת כל אזרחיה. בשפה אחרת, זאת אומרת, סופה של מדינה יהודית. אם לוקחים מילה אחת בשם ישראל, מדינת ישראל מתכוונת לגבולות וממסד, ארץ ישראל, ישראל מתכוונת לארץ תנ"כי, ועם ישראל, ישראל מתכוונת לעם היהודי. בתוך מילה אחד ישראל יש לאום, תנ"ך, דת. עכשיו, החילוני, ליברל, המתמערב, הנוכרי, רוצה לפרק את זה, וזו סכנה קיומית למדינה יהודית. אני מקווה מאוד כולי תקווה שאישה הזאת צודקת, ובעזרת השם בגבילי ובחיי אני רואה את העקירת התופעה המכוערת של חילוניזם, ליברליזם, הנוכרי המתמערב במדינת ישראל. טוב, יש לנו שרה טוויטר. אני רוצה רגע להגן משהו. אני כבר פעם שנייה אומר, אתה מתבלבל בין הפרוגרס לבין הליברליזם. גם טראמפ הוא ליברל. זה מה שבאתי להגיד, אז פרופסור כבר לקח לי את הליברליזם. לא, רק רגע, תן לי, סליחה. ליברליזם במונח המערבי שמביאים את טראמפ לא תופס במדינת ישראל שדוגלת כמדינה יהודית ומדינת הלאום של העם היהודי. בארצות הברית לא דוגלים במדינה נוצרית, מדינת הלאום של העם היהודי.